גם. אני עוד מעט אציג את הצמד שפה לימיני. ככה. אורי צבי. כך לימדו את לשונם לומר אוהבה וקורא שירתו, בעת שהם מדברים עליו. לא אורי צבי גרינברג הרשמי והארוך, המטיל את מוראו, ולא הצג הפונקציונלי שכמו נוצר למאמרים אקדמיים. כך בפשטות אורי צבי, כמו מכר אהוב שדי להזכיר את שמו הפרטי, ומיד כולם מעננים בהסכמה שלו מדעת. אורי צבי. בני הדור שלי, בני המשמרת הצעירה של קוראי השירה וחוקרי השירה בארץ, נולדו בשנותיו האחרונות, או שנים ספורות לאחר מותו. וכשעמדו על דעתם ועל טעמם הספרותי, כבר חיכתה לעבורה מהדורת כל כתבי, ארוכה וסדורה, על מדף שלם, מאירת עיניים, נוחה לשימוש וקלה לעיכול. הם לא חזו באותיות האדומות הזועקות אימה גדולה אקספרסיוניסטית, אפילו לא במהדורות פקסימיליה. הם לא נשאו עיניים אל הגברות העולם מבין גבהות הדפים וקומת השירים, ולא נחתכו מחיתוכי עץ ומשירתם הפוצעת של רחובות הנער. משיריהם הפוצעים, סליחה. בני הדור הצעיר לא חזו מתוך כריכות הספרים בעיליות ובכוח. החכליל לא היה חכליל, ורק הכחול היה כחול מאוד. והיו גם אחרים, והם מתי מעט, קוראי שירה ואוהביה, צעירים שצלחו את כל העקבות שבדפוס ואת כל המניות שבסגנון ובטעם, ומצאו להם קשרים ומסלולים אל ליבה החם והפואם של שירת אורי צבי גרינברג, שהפכה עבורם, חרב זמנו המוקדם, מעצג לאורי צבי, שהפך עבורם. אותם קוראים שהתחשמלו ממש מפרקי הנבואה המודרניסטיים של שירתו מראשית שנות ה-20, נמסו מניסוחיו בדבר הגברות העולה, רעבו עמו בארץ ישראל, תבו את אלבונו אמר על הבגידה שנבגד ביחד עם שירתו הפוליטית. קוראים שנחשפו בחושף ועמו געגועים לירושלים שבדמיון, כפי שרק אורי צבי חזה אותה עבורם. אותם קוראים, בני הדור הצעיר, ביקשו גם למצוא בשירתו של אורי צבי המבוגר שירה אישית, אינטימית ועמוקה, משפחתית ואנושית, כדי למצוא בהד לעצמם, דור שלא ידע תהפוכות לאום. פעמים שהקוראים הצעירים האלה מדמים לחשוב ששירת אורי צבי נענית לחוקים הרגילים, אותם מכירים קוראים בני דורנו, חובבי השירה הפופולרית ומבקשיה. הם מקווים כי שירתו תימצא להם ביוטיוב, או באפליקציות מוסיקה אחרות, בפלייליסט מסודר ומאורגן, כפי שיש לאלתרמן או כפי שיש לביאליק למשל. משוררי השירה העברית מן המחצית הראשונה של המאה ה-20 זכו להלחנות רבות. מביאליק וצ'רניחובסקי, דרך רחל, אלתרמן, גולדברג, חלפי, גלבוע ועוד רבים אחרים. לא מעט משירי המשוררים עשו את דרכם אל לב הקאנון העברי דווקא בחסד הלחנים שזכו להם. אך שירת הצג לא נענית בקלות לחוקי המשחק. מטעמים מובנים וברורים, ולעיתים גם מטעמים סמויים, לא זכו שיריו של הצג ללחנים רבים, ואלה מהם שזכו ללחנים נער יספרם. הערב אנחנו מארחים כאן שני יוצרים, מוזיקאים שהעזו לעשות מה שרבים אחרים לא כל כך עשו לפניהם, הלחינו ואיבדו מספר שירים של הצג. אז אני רוצה להציג לפניכם את המלחינה, את היוצרת, הזמרת, חני דינור. חני הוציאה לאור את הפרויקט משוררים ודואט, פרויקט שהתקבל לפסטיבל ישראל, ומיקם את חני בצמרת המלחינים והמבצעים של שירי משוררים בישראל. זאת חני, ולצידה הפסנתרן, המלחין, המעבד רמי הראל. רמי נחשב לאחד המנהלים המוסיקליים המבוקשים ומופעי מחווה למשוררים ויוצרים בזמר העברי. הוא ניהל מוזיקלית את המופע האחרון של נעמי שמר, 1000 שירים ושיר. רמי. כפי שתשימו לב, במהלך הערב, את השירים שבחרו חני ורמי להלחין ולבצע, אפשר לשייך לקטגוריה שירית אחת במכלול יצירתו של אורי צבי. כמעט כל השירים שתשמעו כאן הערב שייכים לחטיבת שיריו הלירים של הצג, השירים הקצרים שמצטיינים במוזיקליות, בדובר שירי אינטימי ומתוודה, לא בנביא זעם בעל דיבור מפוצץ בריתמוס רחבות אמתני. לא השירה החצובה ממתכת השכל החצוב תהיה גיבורת הערב הזה, אלא דווקא זו הנרקמת בקווים עדינים ורקים, לפעמים גם סימטריים, מוזיקליים לאלה, מתוך הטקסט, ומושכת עליה חוט של חסד ישר אל המנגינה. ומאליה עולה השאלה,
האם אנחנו פה בדרך לתיקון היסטורי? האם מתעוררת כאן מגמה חדשה שעתידה לקרב את שירת הצג לקהלים רחבים ומגוונים, או שמה גם לחניו של אורי צבי הקיימים ועתידים להתקיים יוותרו בגדר לחנים ליודעי חן בלבד? אז השיר הראשון שאנחנו נשמע הערב מאתגרת אותנו אגב. כן, זה, אני מצפה פה לתיקון עוול היסטורי, לא פחות. יודעי חן זה דרך אגב קהל נהדר. כן. אנחנו בעד. השיר הראשון שנשמע הערב, השיר הגענו לגבורות במתן כפינו, הוא השיר הפותח את המחזור מסוד המנוצחים. הוא ראה אור לראשונה באנקריון על קוטב היצבון, בהוצאת דבר תף רייש פי חץ. תף רייש פי חץ. הגענו לגבורות במתן כפינו. הגענו שמיימה באווירוננו, אך כערת הפלא משם לא הבאנו אל תחתית חיינו. שרו ושרו על זאת האימהות. יבוא גדי זהב באחת השעות. יבוא עם כבודה וסגולות נפלאות. לא בא זה הגדי ולא יבוא ובאות. יש זוג סוסים שחורים באחת השעות. אוקיי, עוד רגע. כן. אני גם רוצה להגיד שלוש מילים, אז כן, תגידי מה שיש לך. רוצה להתחיל? לא, פשוט השיר הזה הוא שיר, מה שאני אוהבת באמת בשירתו של אורי צבי, זה קודם כל באמת האתגר כמוזיקאית, האתגר ההלחנתי, כיוון שבאמת אין פה איזה חריזה, אין פה איזה משקל שחוזר על עצמו, אין פה איזה משהו שמיועד כמובן מלכתחילה ל... חריזה יש, אבל כן. יש חריזה, אבל זה משהו ש... זו לא חריזה רגילה, וגם יש פה איזה... השורות הן גם לא בנויות באותו משקל, באותו אורך. אז קודם כל בשבילנו זה באמת אתגר, לקחת את השירה הזאת, שמלכתחילה לא מיועדת להלחנה. וחוץ מזה, באופן אישי, הטקסט הזה, אני מודה שממש חפרתי בו, ואפילו התייעצתי עם חברה שלי ש... שדוקטור מימי חסקין, שהייתה ראש החוג לספרות בסמינר קיבוצים, וניסיתי, כי אמרתי, אני חייבת להבין לעומק את השיר הזה שאני מלחינה, מעבר למצלול ולזה שזה מושך אותי כמלחינה, ואז הבנו ביחד שבעצם זה כמה שהמוח האנושי מביא אותנו להישגים כאלה גדולים, עדיין יש נשגב מאיתנו ותמיד יהיה, ו... זה המהות של של השיר הזה, וזה מסר מאוד חשוב גם לימינו אלה. אז אני אוסיף עלייך דבר קטן, את כמובן לכדת פה את הדבר הגדול. ואני אגיד כך, את גדי הזהב שבדמדומי שנתו של הילד אורי צבי מכירים כולם. משך דורות היו אימהות ישראל שבגולת אירופה מיישנות את עולליהן בשיר הערס הידוע אונטרן קינץ ויגלה שטייט הגולדן ציגלה. תחת הריסת בני הקטן עומד גדי זהב. שיר הערס היידי העממי, שמקורו ככל הנראה בשיר ערס גרמני, זכה לגלגולים רבים. בווריאנטים יידים שונים הופך את הגדיה הזהובה, הגולדן ציגלה, להווייסה ציגלה. ומכאן לגדי לבנוון ורח. הנה כך למשל בתרגום מפורסם של ביאליק, שאולי יש פה מי שגדל עליו. תחת ערס בני הרך, עומד גדי כשלג זך, הגדי הלך למקום סחורה, ובני יגלה למקום תורה. את זוכרת את ההמשך? נו, תנסי. כן, בשלב הזה כבר ישנו. הגדי הביא שקדים וצמקים, ובני הביא הלכות ופסוקים, הגדי הביא תמרים וחרובים, ובני הביא מעשים טובים. כן, כזו היא הפנטזיה של האם היהודית, גדי זהוב שעוסק בפרקמטיה, סוחר ממולח שידאג לבנה לפרנסה, כדי שיוכל לגדול בתורה בשמחה ובנחת. זו היא הפנטזיה האמאית, וזהו, לפי הצג, השקר הגדול של עולם הילדות. לאסופה שלה, נכון, יבוא גדי זהב, ממש, השיר הזה מופיע בשער האסופה. הגענו לגבורות אל תחתית חיינו, כך ינסח הצג בדיבור קולקטיבי את תחושת הרבים. אך תחת גדי זהב שהובטח לנו, ותחת הכבודה והסגולות הנפלאות, עומדים אחר כותלנו רק סוסים שחורים. אולי אותם יצורים מיתולוגיים מנבואתו האפוקליפטית של זכריה, אולי אותם סוסים שחורים מתוך סוסי ארבעת פרשי יום הדין,
בחזונו של יוחנן מהברית החדשה. אך ברי לכל שהסוסים, סוסים שחורים הם, אינם גדיי זהב ילדיים מובטחים, ומגמת פניהם של הללו היא אחת, המוות. בבקשה חני ורם. הגענו לגבורות במתן כפינו, הגענו שמיימה באווירוננו, אך קל את הפלא משם לא הבאנו אל תחתית חיינו. הגענו לגבורות במתן כפינו, הגענו שמיימה באווירוננו, אך קראת הפלא משם לא הבאנו אל תחתית חיינו. שרו ושרו על זאת האימהות, יבוא גדי זהב באחת השעות, בואים כבודם סגולות נפלאות, לבז להגדיל ולבוא בבת, יש זוג סוסים שחורים באחת השעות, יש זוג סוסים שחורים באחת השעות, באחת השעות. הגענו לגבורות במתן כפינו, הגענו שמיימה באווירוננו, אך קראת הפלא משם לא הבאנו אל תחתית חיינו. שרו ושרו על זאת האימהות, בוגדי זהב באחת השעות, יבוא עם כבודה וסגולות נפלאות, לבז יגדיל ולא יבוא בבאות. השיר השני שישירו רמי וחני לוקח גם הוא מהספר אנקראון על קוטב העיצבון. הוא נכלל במחזור השירים עמק האדם. רבים ראו בספר אנקראון על קוטב העיצבון את יצירתו הלירית השלמה ביותר של הצג. זה קובץ שירים שעוסק מראשית ועד סוף בסוגיית המוות ובחוסר היכולת להשלים עם תודעת הקיום האנושי הזמני ובר החלוף. אך יחד עם זאת, ואולי דווקא בשל העובדה שאת שירי אנקראון על קוטב העיצבון ניסח הצג בצילה של חרדת מוות, מתוך השירים עולים דווקא החיים והתשוקה האדירה להיחס בהם בכל תנאי. ידידו של הצג, שמואל הופרט, סיפר פעם על יחסו האמביוולנטי של אורי צבי לספר שזכה להעדה רבה מצד הציבור, וציטט מפי המשורר: רוצים שאדבר רק על אנקראון על קוטב העיצבון, רק על זה. אינם מכירים שירים אחרים שכתבתי, מתעלמים בכוונה משירי ספר הקטרוג והאמונה. הם לא מבינים מה זה אנקראוני, שדווקא הוא,
אנקריון, משורר החדווה, שלא חסר לו דבר בחיים, שבא מן המשתאות, דווקא הוא הגיע אל כותב היצבון, אל הייאוש. אנקריון הוא איוב שלא מדעת. במאמר שלו, חדשות מאזור הכותב, סיכם מירון את מבעיו של אנקריון על כותב היצבון כך. אנקריון איננו בין השאר אלא נוסחה פיוטית מטאפיזית של כלפי 99. מועלה בו, כאילו מתוכו, עולמם הרוחני של הנכנעים, המבטרים, חסידי הצמצום ויראי הרחבות. אנקריון מכיל בתוכו דבר והיפוכו, תזה והפרחתה, הלוך נפש והוקעתו. לחלק נכבד מן הטקסט שלו נודע מעמד של פרודיה, אמנם פרודיה רצינית, שעיקרה לא על אגה, אלא מיצוי התמצית של תחושת חיים קלוקלת והרסנית. עד כאן לשונו של מירון. מעניין לחשוב על השיר הזה, שתכף חני תרצי לקרוא אותו, מעניין לחשוב על השיר הזה כביטוי מובהק של המהלך האנקריוני, ולראות כיצד מצטמצם האקספרסיוניזם המוחצן של הצג והופך לאקספרסיוניזם מופנם, כמעט פוגלי באופיו. ועוד, מעניין לערר באפשרות לקרוא את השיר כמיצוי התמצית של תחושת חיים קלוקלת והרסנית, כדברי דן מירון. השעה עייפה מאוד, כמו לפני השינה. כילד הסופי בחותנתי הלבנה בלבד, אני יושב וכותב בחלל כמו עלי לוח. לא אכפת, לא אכפת. אם יבוא החתול השחור אל הקד וילוק, את שיער החלב הלבן ויהפוך את הקד, אני אעצום את עיניי לישון, ואישן עדי עד. לא אכפת, לא אכפת. שיר שרה מיירי ללחין. השינה כילד הסופי בחותנתי הלבנה בלבד אני יושב וחותב בחלל כמו עלי רוח לא חופף ענן הצער, והייאוש לו מתחת דמות העית. מה אני? אינני זאב היער, אך כלב, כלב בית. זהו שיר יוטט, החותמת מחזור השירים כלב בית. בפתיחת דבריו מתוך לוואי לספרי כלב בית,
מסביר הצג את המטמורפוזה המוזרה והייחודית שהעביר את הצופה לבית ישראל, אותו הפך מצופה רב חשיבות לכלב, כלב בית. וכך הוא כותב. מסכת נביחות באותיות מנוקדות. בזה מילאתי תפקיד כלב במולדת. נשאתי דלות בשרי בשיניי ושתקתי. הייתי כחיה פצועה, המצייתת כבר דעת לנדר השתיקה באונס פנימי אכזר. ובהמשך הוא כותב, מאמין אני שעשיתי בקולמוסי לא מה שעושה חרב בר כוכבה במולדת, אלא מה שעושה בכל דור לפי ציווי ההשגחה, אותו יהודי אלמוני כאוב, עוד מוצל מאש, שרושם בפנקס הקהילה או קובע בסדר הסליחות והקינות פרקים דמומים משלו. כך, על מה שראה בקהילה ועיניו ראו ונכוו. בפואמה כלב בית מנבא הצג את הנבואה על היהודים שפה, על ירושלים, על העם בנחר, על העסקנים דרי העולם בשבי. נביא שצופה בבינת ליבו וברוחו הגדולה אסון מתקרב. צופה ומתריע. אינני נביא בציון, אלא כך. ספק כלב בית וספק תן. המריח לאסון ונובח בזמן. לחן של רבי הראל. ועל המולדת חופף ענן הצער, והייאוש לא מתחת דמות העין. המולדת חופף ענן הצער, והייאוש לא מתחת דמות העית, דמות העית. מה אני? מה אני? זה ביד אך כמה בית, מה אני? מה אני?
השיר הבא שנשמע נכתב בשנת תרע"ג, והוא השיר השני במחזור בין גלי זהב. למען האמת, כשקראתי את השיר הזה בפעם הראשונה בשביל הערב הזה, היה נדמה לי שאני קוראת איזה גלגול של ביאליק המוקדם. אם זה גלגול מוצלח או לא מוצלח, אתם תחליטו לבד. קצת צער, קצת פרץ, הלוך נפש נוגה, נוסח שירי הגיוני ערב וליל. אפשר לשמוע כאן את הדמעה שהיא אחותו הקטנה של הדמעה, אחותה הקטנה של הדמעה של ביאליק, שקדמה לה ב-20 שנה, הדמעה הנאמנה, והכוכבים של ביאליק. חני, תקריא את השיר. אני מקווה שזה כמו שכתוב אצלי. נדמה בי נפשי הנוגה ממתק מכאובה הרך, דממה עמוקה בעולם, כמוני השחק גם שח. לא עלה עוד כוכב בשחק להאיר את נפשי כמעט, אין תקווה אף אחת בליבי, אך דמעה רותחת בלט. מאור סבג הלחין את השיר הזה. דמה בנפשי הנוגה ממתק מחובה דממה עמוקה בעולם כמוני השחק גם שם שלנו נכתב בשנת תרע"ט. אני הולך ופוחת יום יום
ומתמלא יום יום על גדותיי. קללת האדם על ראשי בחיי הגלויים, וברכת אלוה בחיי הנצורים הקדושים ברגעי ייחודים. בדרכי ההפקר הרחבים, צל רפה הנני, מרתט ברוח ועובד בשפעת הנגוהות. אך בפינת הדממה הכהה, אי אשקוט ערביי, כמגדל הזוהר העלה ממלכות הבדידות, וראשי שמיים ורודי שוליים יישקו. אחרי שהצלחנו להשתחרר, אם הצלחנו, מן הקסם החושי שהשיר היפה הזה מהלך עלינו, אנו נותרים עם כמה וכמה שאלות תורדות ביחס אליו. למשל, מהו הדבר הממלא את הדובר בשיר, ומדוע הוא הולך ופוחת יום יום? האם הדבר שממלא אותו הוא גם הדבר שמרוקן ומפחית אותו? למקרה השיר הזה, אני נזכרת בדברים שסיפרה בעבר בריאיון לפני, אני חושבת אולי שנתיים, שסיפרה אליזה, שתיארה תיאור שלא יוצא לי מהראש כבר הרבה זמן. אני פשוט אקרא את הדברים מתוך הריאיון איתה. ויום אחד הוא לא בא, 11 בבוקר, הוא היה 16 שעות בדפוס, הולכים אליו, באיזו דירה בקומה שלישית, פותחים את הדלת, התריס מוגף, אורי שוכב במיטה, הסדינים, כולו רטוב. מה היה? הוא אומר, בכיתי כל הלילה, כולם יושמדו. ואני תוהה, האם אותם רגעים בהם נקרא הצג על סדיניו, התרחשו בחייו הגלויים, או שמה בחייו הנצורים? ומהי זירת ההתרחשות? האם זוהי אותה מלכות הבדידות שממלאת אותו ומחסרת ממנו? והאם אדם נביא שאינו יכול לכבוש את נבואתו הבוערת בימותיו וכל הגילויים, יכול בכלל לפחות? יכול בכלל להיחסר? נראה לי שהשיר הזה מלמד אותנו משהו על המצב הקיומי, ההצגי, מצב שהוא לעולם דואלי, בו הכל מתרחש בה בעת, הכל מתערבב בכל כבמערבולת. הקודש בחול, הסבל בהתעלות, דרכי ההפקר במגדלי הזוהר, כוחות אדירים פועלים עליו מכל כיוון, כוחות שקולעים אותו בקללת האדם ומברכים אותו בברכת אלוהים. אני הולך ופוחת יום יום ומתמלא יום יום על גדותיי. אני הולך ופוחת יום יום ומתמלא יום יום על גדותיי. קללת האדם על ראשי בחיי הגלויים, וברכת אלוה בחיי הנצורים הקדושים ברגעי ייחודים. בדרכי ההפקר הרחבים צל רפה הנני, מרתט ברוח ועובד בשפעת הנגוהות. אך בפינת הדממה הכהה אשקוט ערביי, כמגדל הזוהר אלה ממלכות הבדידות, וראשי שמיים ורודי שוליים יישקו. מלא יום יום על גדותיי.
קיללת הדם על ראשי וחיי הגלויים וברכת אלוהה בחיי הנצורים הקדושים ברגעי ייחודים בדרכי ההפקר הרחבים צרפי עיניים מרתת ברוח ועובד בשפעת הנגורות אך בפינת הדממה הכהה יש קוט הרבי כמגדל הזוהר אלם ממלכות הבדידות וראשי שמיים ורודי שולי משקו ופוחת יום יום ומתמלא יום יום על גדותיי אני הולך ופוחת יום יום ומתמלא יום יום על גדותיי אני הולך ופוחת יום יום ומתמלא יום יום על גדותיי לחם של חנה. תודה רבה. היה יפה כל כך. כן. תודה רבה ליהושע. תודה רבה לתמי. תודה רבה ליורי שעשה לנו... תודה ליורי, תודה לרמי, תודה לחני, תודה לכולם. תודה לאורי צבי גרינברג. הראשון, כן. וארוחת ערב חגיגית בחוץ מחכה ומוזמנים כולם.